אז ערב טוב לכולם. אה, אנחנו נתחיל את הערב השלישי והאחרון שלנו אה, בכנס. אה, ורוצה להגיד שוב ערב טוב לכולם. יש ככה כמה שמות שאני רואה פה ככה במשך כל הימים, אז ככה ממש כיף לראות אה, גם את הוותיקים שלנו שכבר איתנו כמה ימים, וגם אם יש פה חדשים, אז ברוכים הבאים. לי קוראים גלית, אני מאופק לילדינו, והיום הכנס שלנו יעסוק בנושא של הכנה ללימודים והכנה לתעסוקה, לימודים אקדמיים. אז לפני שנתחיל, אז אני שוב פונה ככה ליעל, מנהלת העמותה. אם את רוצה להגיד כמה מילים? או אני אחזור מה שאמרתי בפעמיים הקודמות. קודם כל כיף לראות את כולם ולעשות את המפגש הזה כשהבני נוער שלנו ככה עומדים על הסף לצאת לחיים של אנשים בוגרים ולעצמאות, ואנחנו מקווים שבאמת כל הדוברים וכל המציגים לאורך כל שלושת הימים נותנים אינפורמציה. לפעמים זה הרבה אינפורמציה, אבל זה דברים שאתם יכולים לצפות בהמשך עוד פעם בהקלטות, לקרוא עוד פעם את המצגות, כמובן להיות בקשר עם מי מהדוברים שמה שהציג רלוונטי מבחינתכם, וכמובן גם אנחנו עומדים לרשותכם בהמשך. אז תסתכלו על זה רק כנקודת התחלה לקראת הצעדים הבאים. אז שיהיה לנו ערב מוצלח, ותודה לכל מי שבא ולדוברים הנפלאים שלנו. מעולה, אז תודה רבה ליעל. ואנחנו כמו איכשהו יצא שכל פעם, גם בכנסים הקודמים וגם היום, מגדלור פותחים את הדוברים הראשונים בכנס. אז גם היום איתנו יניב ועלה. יניב מנהל תחום התעסוקה במגדלור, במרכז מגדלור, ועלה מדריך מלווה. אז יניב, הבמה שלך, ותודה רבה. שלום לכולם, ערב טוב. תודה על ההזמנה, תודה גלית, תודה יעל, באמת כיף להיות פה איתכם. אני אנסה היום לדייק בצורה הכי טובה ולספר על השירותים שיש לנו שעשויים להיות רלוונטיים עבורכם, בין אם זה היום ברמת הטווח הקרוב, ובין אם זה מידע שחשוב שתחזיקו גם אם הוא יהיה נכון בעוד שנה, שנתיים, שלוש, אוקיי? אז אני אספר, יעל, את יכולה לשים את כן, המצגת? בוודאי. אני אגיד שאני מבין ששמעתם כבר על מגדלור, ואתם בגדול מכירים את הארגון, אז אני לא אספר שוב פעם על כל הזה, אני אתמקד באמת בתחום התעסוקה, בסדר? יעל, תרדי איתי טיפה למטה, עמוד שנגיע 7. לתחום של השירותים. זהו, נעצור רגע פה. רגע, למעלה אחד, איפה שהשירותים, איפה שכל השירותים מופיעים. אני אגיד שאני בעצם מנהל אתם רואים, במגדלור יש כל מיני תחומים, על חלקם הגדול אני חושב ששמעתם. אני מתמקד פה בחלק התעסוקתי, אוקיי? החלק התעסוקתי, בעצם המטרה שלנו בגדול, זה לעזור למקבלי השירות לממש את הפוטנציאל המקסימלי שלהם בעולם העבודה או באקדמיה. זאת אומרת, גם האקדמיה זה בסוף שלב משמעותי בדרך למימוש עצמי בתעסוקה. אוקיי? אנחנו לא לומדים כדי ללמוד, אנחנו לומדים כדי בסוף לצאת לשוק העבודה ולהביא את עצמנו לידי ביטוי. אז יש לנו פה מגוון שירותים בעצם שער הכניסה בדרך כלל אלינו לתחום התעסוקה יתחיל
באבחון תעסוקתי, אוקיי? שזה אומר שבאים לאיזשהו מבדק, שעוברים מבדקים אצל פסיכולוגית תעסוקתית, אצל מומחה לטכנולוגיה, זאת אומרת מבדק מחשבים כזה, שאומר לנו מה הרמה של אותו מקבל שירות במחשבים ובתחום הטכנולוגי. מבדק בעברית, אם יש צורך, בדרך כלל חבר'ה או מהחברה הרוסית או מהחברה הערבית, אז יותר צריכים רגע לראות מה הרמה בעברית, כדי שוב, בסוף המטרה להביא לעברית שמתאימה לעולם התעסוקה או לאקדמיה. ויהיה מבדק ראייה, וזה בעצם יהיה אבחון שייתן לנו את הרקע להתחיל איתו את העבודה בתחום התעסוקה. עכשיו, תחום התעסוקה הוא מתחלק לכמה שירותים שלנו. נתחיל רגע, אני אתן לאלה להתחיל, כי בעצם, תרדי טיפה למטה, יעל, יש שקף של רצף השירותים שלנו מבחינה כרונולוגית. וברצף הזה, אז באמת יוצרים עתיד הוא ראשון ברצף, כי הוא בעצם מתחיל, הוא נותן מענה לחבר'ה, זהו, פה, מעולה. יוצרים עתיד הוא בעצם הראשון ברצף הכרונולוגי. עלה, אני רגע ירוץ על הרצף, ואז אתה תפרט טיפה על השירות, אוקיי? אז יוצרים עתיד באמת, כמו שעלה יגיד, זה באמת סביב גילאי 16-18, או 21, תלוי בכל מיני דברים. אחר כך למי שמעוניין, אז יש שילוב לצה"ל, שאתם שמעתם על זה כבר לפני כמה ימים, והמכינות ששמעתם לפני כמה ימים. עכשיו כמובן שיש פה רצף, אבל זה לא מחייב, זאת אומרת, כל אחד שרלוונטי לו יכול להיכנס בכל שלב ברצף, בהתאם למה שהוא רוצה. אז אמרתי, יהיה פה אבחון, ואז תהיה הכנה לתעסוקה ולימודים, שזה הכשרות, אני תכף ארחיב עליהם קצת יותר. ובדרך כלל לאחר ההכשרה, יש השלב של ליווי במציאת עבודה, תעסוקה נתמכת, שזה גם איזשהו שירות שאני אגיד עליו בכמה מילים, אבל אני אתן רגע, נלך לתחילת הרצף, וניתן לאלה לספר קצת על השירות. יעל, את יכולה לרדת קצת עד לשקף של יוצרים עתיד, ואלה, אני מעביר את הבמה אליך, הנה מעולה. טוב, תודה יניב, אז שומעים אותי? כן, שומעים מעולה. ערב טוב, אני עלה סבייד, רכז תוכנית יוצרים עתיד במגדל אור, תוכנית הנותנת שירות לבני נוער בגיל המעבר, כהכנה בסיסית לעולם התעסוקה. בדרך כלל זה שלב התחלתי, אנחנו מדברים על בני נוער בגיל המעבר, בני נוער מגיל 16 עד 21 בחינוך המיוחד, 16 עד 18 עד י"ב בחינוך הרגיל. אז זה בגדול מי' עד י"ב ככה בחינוך הרגיל, ועד 21 לחינוך מיוחד. התוכנית היא תוכנית בסיסית כהכנה והכוונה תעסוקתית, ובשלב מסוים בתוכנית, אחרי כחצי שנה, הם אמורים, כאילו בחלק הראשון, הם עוברים את החלק התיאורטי, המיומנויות, הכל ממש בקבוצה, חלק תיאורטי, ואחרי תקופה של כחצי שנה, הם אמורים להתחיל בהתנסות תעסוקתית, וליישם את מה שעברו, את כל מה שעברו בחלק התיאורטי הראשוני. זו בגדול התוכנית, התוכנית נותן, הם רוכשים ממש כלים בעולם העבודה, לומדים בהתחלה ואחר כך, נועה, תצאי, אני אכנס לכם. זה קצת, טוב, אז ככה. עלה, על מיוט רגע, תשחרר. עכשיו? סבבה. כן, סבבה. התוכנית יכולה להימשך עד שנתיים, וזהו, אם יש שאלות או משהו, אז אני אשמח.
אני אפרט, אני טיפה ארחיב החלק הראשוני, הוא חלק שמורכב גם מליווי קבוצתי וגם מליווי פרטני, כשהמטרה היא בעצם לזקק עם כל מקבל שירות, מה אנחנו קוראים לזה, מה הנטיות התעסוקתיות שלו, מה מתאים לו, מה הוא רוצה לעשות, מה החוזקות שלו, בסדר? כדי לזקק את הדבר הזה, וכמובן העצמה וכלים וכל מיני מיומנויות שנדרשות כדי להגיע לעולם התעסוקה. אם זה הכנת קורות חיים, אם זה רעיונות עבודה, אם זה עמידה בפני קהל וכולי. והשלב השני הוא אמור להביא את כל הדבר הזה לידי איזשהו שפשוף, איזשהו חיכוך ראשוני עם שוק התעסוקה, כדי שבגיל 18 או סלש 21 לא תהיה יציאה ראשונה לעולם התעסוקה, וזה יהיה איזשהו בועה מפחידה כזאת שלא יודעים איך לגשת אליה, וגם שיהיה מה קצת להעשיר את קורות החיים בנקודת היציאה, שחלקכם כבר אני מבין קרובים לשם, אז שיהיה איזשהו משהו ברזומה שכבר אתה בא איתו, בסדר? זה בגדול שתי השלבים, וזו המטרה של התוכנית. רגע שאלות על התוכנית הזו, על יוצרים עתיד? אני אשמח. מה הקריטריון קבלה לתוכנית? אני אענה, יניב, או שאתה... כן, תענה שלך. טוב, אז הקריטריון קבלה לתוכנית, מדובר בתלמידים אשר עוברים ועדת זכאות ואפיון מטעם משרד החינוך. כל תלמיד בין גיל 16 עד 18 חינוך רגיל, 16 עד 21 בחינוך המיוחד, ועבר ועדת זכאות ואפיון מטעם משרד החינוך, הוא זכאי לקבל את התוכנית, את השירות הזה. לא צריך להיות לו תיק ברווחה, אז אנחנו מלווים אותו בתהליך הזה, זה חשוב, כאילו פתיחת תיק והכל, ולא צריך להיות עם תעודת עיוור. הרבה אנשים שואלים, יש כאילו תנאי תעודת עיוור, ממש לא, כאילו, זה לא, גם בביטוח לאומי, הוא לא צריך להיות לו תיק בביטוח לאומי. כאילו, אנחנו מדברים גם על בני נוער שלרוב אין להם תיקים עדיין בביטוח לאומי, כן? אז זו נקודה מאוד מאוד חשובה, והשאלה מאוד מאוד חשובה. תודה, גם התשובה מאוד חשובה. כן. מאוד מומלץ למי שרוצה ככה, או בשביל הילד שלו, כדי שבאמת היציאה תהיה יותר חלקה לשוק העבודה, ולחבר'ה שרוצים, הרבה פעמים זה יהיה גם איזשהו מפגש מאוד נעים ונחמד עם קבוצת שווים, ואיזושהי עבודה משותפת איתם, ואז כל החוויה הזאת היא נחוות בצורה טובה. אז נכון. טוב, אז תודה רבה עלה. ברשותך יניב, עוד משפט בטח. אחד חשוב. אני יכול להגיד לכם כ-99% ממקבלי השירות בתוכנית, החשיפה הראשונה שלהם לעולם העבודה הייתה כאילו בתוכנית הזו. לא ידעו מה זה עבודה, למשל, אני אביא דוגמה, עבודה בצוות, זו מיומנות מאוד מאוד חשובה. שעוברים את המיומנות מבחינה תיאורטית, אני מסביר בקבוצה והכל, אבל כשהולכים לשטח ומיישמים את זה בשטח, אז הם מופתעים ואומרים לי, תשמע, זה לא איך שחשבנו. אז התהליך הוא מאוד מאוד חשוב, והחשיפה לעולם העבודה בגיל הזה היא מאוד מאוד חשובה ומשמעותית. כי לפעמים הם שוכחים וזה מתפספס בין כל מיני דברים, בגרות, מה נעשה אחרי הלימודים, אוניברסיטה, דוחפים להם כל מיני דברים, ושוכחים שבסופו של דבר אנחנו הולכים ללמוד בשביל לעבוד. אז יש את המיומנויות הבסיסיות האלה, הם רוכשים אותם כבר מגיל קטן, וזה מאוד מאוד חשוב. אני יכול להגיד לכם שהיו מגיעים אליי למשרד, בני 27 ואין להם קורות חיים, כי לא היה להם זמן ולא התעסקו בהרבה דברים אחרים, פתאום הוא בן 27 ואין לו שמץ, אפילו עושים סימולציה של רעיון עבודה, הם לא יודעים כאילו להתראיין, בגיל 26 שזה כבר קצת מאוחר, אז מקדימים ובאמת זה תהליך מאוד מאוד.
תודה. מעולה, עלה, ממש ממש תודה. קודם כל אני חייב להגיד שעלה רכז מדהים ואכפתי ומקצועי מאוד. אני אגיד שהשירות שלנו, אנחנו נותנים אותו בצפון, ואנחנו בדרום גם נמצאים באיזשהו צומת, אבל אנחנו גם שם נותנים, במרכז כרגע לנו אין שירות של יוצרים עתיד. בסדר? זו אמירה שחשוב להגיד. אז אני אז רוצה אולי רק בשתי מילים, גלית, אולי תגידי שתי מילים על עבודה באופק, כי זה משלים את מה שאתם דיברתם, יניב ועלה, על כן, התוכנית אז של אני אופק אספר. לילדים. שתי מילים, לא להפריע להם. כן, כן, לא, ממש בקצרה. זו תוכנית גם מגיל 14 עד גיל 18 של עבודה בעצם בקיץ, בחופשת הקיץ, תוכנית שמלווה על ידינו, כוללת הכשרה, כוללת ליווי, ומי שזה ככה מעניין אותו, עובדים עד 10 ימים בחופשת הקיץ, בשכר, בכל מיני סוגי מקומות. מי שזה מעניין אותו, אז יכול לפנות אלינו ולקבל על זה עוד פרטים. יופי. מעולה. גם אפשר אולי לשתף פעולה פה בעניין הזה, אבל נדבר על כן, זה אחרי זה. תמיד. כן. זהו, אז בואו נתקדם, נמשיך קצת באמת להכשרות הנה, לעבור את המכון, ואז מתחיל החלק של הנה, תעסוקה וקריירה. אז אמרתי קודם כל, באמת שער הכניסה יתחיל בדרך כלל באבחון תעסוקתי מלא, לפעמים נעשה אבחון קצת יותר מקוצר, כי נבין שלא חייבים, אבל זה משהו מאוד מאוד בסיסי, וזה משהו שאתם זכאים לו, וחבל ללכת לכל מיני, אנשים הולכים לכל מיני מכונים, ואדמילו ופילאט, וכל מיני חבר'ה כאלה, ומשלמים, והרבה פעמים משלמים בשביל לקבל מוצר שהוא לא מספיק מדויק, כי האבחון בדרך כלל הוא כזה 3 שעות, אתה ממלא כמה שאלונים כלליים, ומקבל איזושהי אמירה כללית. פה האבחון שלנו זה ממש אבחון מקיף מכל מיני כיוונים, יושבים עם פסיכולוגית תעסוקתית למבדקים של 3 שעות, ואז יושבים שעתיים, שעה עם מומחה לטכנולוגיה ועם מורה לעברית, וממש ככה מכל הכיוונים, ואנחנו בונים לכל אחד שמגיע לאבחון ממש תוכנית מה הוא צריך, שוב, אל מול הרצונות. זה משתנה אם אתם רוצים ללכת לעבוד איפשהו, או אם אתם רוצים ללכת ללמוד איפשהו, והרבה פעמים אתם תגיעו, וזה ממש בסדר, ואתם לא תדעו מה אתם רוצים לעשות, או מה אתם רוצים ללמוד, והאבחון יעזור לכם לדייק את השאלה הזו. בסדר? אז אני אומר, לפני בכלל ההכשרות, האבחון כאבחון עצמו הוא מוצר שמגיע לכם, וחשוב שתבואו ותקבלו אותו. אם זה אצלנו ואם זה במקומות אחרים, אבל אל תדלגו על השלב הזה. יכול מאוד מאוד לתת בסיס טוב ליציאה לעולם הלימודים והעבודה. אז אוקיי, אז עברנו ועשינו אבחון, והבנו שצריך ללכת ללמוד מחשבים או עברית, יש לנו ככה, יש לנו בצפון ובמרכז, יש לנו ממש מרכזי הכשרה, ששם אנחנו מלמדים גם עברית בצורה מלאה, נקרא לזה אולפן, בסדר? מרמה בסיסית, אנשים שלא יודעים לקרוא ולכתוב בעברית, מלמדים אותם עד רמה של לדעת עברית ברמה של אקדמיה. אם זה לקרוא מאמרים, לכתוב חיבורים, לדבר, להציג בפני קהל, זה ממש תהליך שעוברים, והחבר'ה יוצאים מאצלנו, שממש לפני הכל יש להם ביטחון בשפה, בסדר? יש כאלה יודעים יותר, יש כאלה יודעים פחות, אבל הם יודעים בביטחון לדבר ולהתבטא, אז גם אם הוא לא הולך לאקדמיה, או היא, אז יודעים לדבר ולבוא להתבטא ברעיון עבודה בצורה טובה שלא תהווה מכשול, בסדר? אז זה ברמה של עברית. ברמה של הטכנולוגיה, אני חייב להגיד לכם שזה אחד המקומות הכי, אני חושב, מרגשים בתהליך. כי מגיעים אפילו למבדק, לפני שמגיעים להכשרה, מגיעים למבדק והחבר'ה שלנו מציגים את הטכנולוגיות שאפשר להשתמש בהם וכל העזרים הטכנולוגיים שיש, וזה באמת ברמת משנה חיים. אני מדבר גם על חבר'ה עם עיוורון וגם על חבר'ה עם לקויות ראייה. יש היום כל כך הרבה אמצעים טכנולוגיים,
וגם אם אתם בעניינים ויודעים על מחשבים, אין סיכוי שאתם יודעים את כל הדברים. ויש המון המון עזרים שקיימים ואתם לא תדעו עליהם, וחשוב שתבואו ותשמעו עליהם, כי היום גם עם התקציבים וזה, אתם ממש יכולים לקבל הכל, וחשוב להגיד שעל פי רוב האבחון בדרך כלל הוא ממומן או על ידי הרווחה או על ידי ביטוח לאומי. בדרך כלל ביטוח לאומי יממן את האבחון, מתוך מחשבה שביטוח לאומי גם יממן את הלימודים, אוקיי? שזו אמירה חשובה, ואז הם מממנים גם את כל ההכשרה של המחשבים ושל העברית, והסיפור של המחשבים הוא באמת משנה חיים. יש תוכנות הקראה כאלה ואחרות שחשוב שתכירו, אני מניח שאת חלקם אתם מכירים בבתי הספר, אבל יש עוד דברים ועוד אמצעים ותמ"סים ואייפדים ומשקפיים ועוד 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 אמצעים שחשוב ממש שתכירו, וכמובן שאתם תחליטו מה מתאים לכם בעזרת המומחים שלנו. אז בהכשרת מחשבים לומדים באמת מהבייסיק של אינטרנט, דרך איך עובדים עם מיילים, דרך כל תוכנות אופיס, וורד, בניית מצגות בפאורפוינט, ממש את כל הדברים שהם באמת הבסיס היום לעולם העבודה, ולצאת בלעדיהם לשוק התעסוקה. אתם יוצאים עם איזשהו חיסרון, אקסל כמובן, ממש כל מה שצריך לדעת כדי לבוא עם איזשהו בסיס. אוקיי, כמובן שאפשר להמשיך עוד וכולי, אבל זה איזשהו בסיס ראשוני שממש חשוב שיהיה לכם. אז זה ברמת עברית. כל מה שקשור למיומנויות למידה, בעיקר חבר'ה של לפני אקדמיה, איך לומדים, אוקיי? איך קוראים טקסט ומתמקדים בו ומספיקים לעמוד בקצב של כולם ומוציאים ממנו את העיקר, זה משהו שצריך ללמוד אותו, כולם, ובטח אם יש עכשיו את הסיפור של הלקות או העיוורון, אז חשוב לדעת איך מתמצתים טקסט ואיך עובדים עם טקסטים ברמה גבוהה, כדי שתוכלו להשתלב באקדמיה ולא להרגיש שאתם באיזשהו חיסרון מול החבר'ה האחרים. אז זה באמת ברמת ההכשרות. כמובן שאנחנו עוזרים גם, עושים הכנה למבחני יעל למי שצריך, מבחני אמיר וכזה, כדי להתקבל לאקדמיה והכל. נתקדם עוד אחד, אני חושב שיש גם שקף של תעסוקה נתמכת, כן, כזה. תעסוקה נתמכת וליווי במציאת עבודה, מה זה בעצם אומר? אז כמו שאמרנו, הרבה חבר'ה מגיעים והם לא עברו את יוצרים עתיד, והם לא באמת יודעים מה בדיוק הם רוצים לעסוק, אבל הם רוצים למצוא עבודה. וכדי למצוא עבודה, כולנו יודעים, יש כמה שלבים. צריך קודם כל לדעת מה אנחנו רוצים, אוקיי? צריך לעשות איזשהו תהליך כדי למצוא מה אנחנו מחפשים, כי כל השאר הוא בהתאם לזה. בהתאם למה שאנחנו רוצים למצוא, אנחנו נבנה יחד את קורות החיים, אנחנו נעשה הכנה לרעיון עבודה, אוקיי? ואנחנו גם נלמד לדבר את המגבלה, ואיך להציג אותה, בלי עכשיו לבוא בהתנצלות או באיזשהו חוסר ביטחון מול הדבר הזה. זה משהו מאוד מאוד חשוב, והרבה חבר'ה נופלים שם. והאמת שרק לפני שבוע שמעתי על אחד מהמקבלי שירות שהלך להמון רעיונות עבודה ולא הצליח ולא הצליח ולא הצליח, כי הוא תמיד שם את המגבלה, הדחיק אותה, לא דיבר עליה, הסתיר אותה, וברעיון הראשון, אחרי שעבדנו איתו ותרגלנו וכו', ברעיון הראשון שהוא דיבר על המגבלה, זה היה הרעיון שהוא הצליח. זה היה באמת רגע מבחינתי מרגש מאוד, כי זה הרגע שאתה קצת מפסיק להסתתר מהעולם, ומפסיק להחביא את המגבלה ולהתנצל עליה, ושם אותה ועובד איתה. ויש דרך לעשות את הדברים האלה, ואנחנו מלווים באמת. עכשיו מלווים לא רק בתהליך למציאה והרעיונות וכו', אלא גם אחרי שמתקבלים לעבודה, ליווי במקום העבודה כדי להתמיד. זה משהו אחד לחפש ולהתקבל, וזה משהו אחד להישאר במקום העבודה. סביב המגבלה צצים הרבה דברים של
או חוסר ביטחון, או איזשהו חוסר ידע, איך עובדים עם קולגות, או איך עובדים עם מעביד, איך אני מסביר לו את המגבלה, בלי שזה פוגע בי, וכולי וכולי וכולי. אני לא נעמיק בזה, כי אנחנו באמת ככה, אני מנסה להישאר במגבלת הזמן. אז זה ככה הקצה, הליווי במציאת עבודה, זה בעצם הקצה של הרצף, שממנו באמת אמורים בסוף להשתלב בשוק התעסוקה. אז זה מבחינת הסבר על השירותים שלנו. נשמח אם יש שאלות, אז בשמחה. אני פשוט קפצתי שקף ואני רואה שיש פה גם את המידע על מאגר השאלה למעסיקים, אולי נכון, כדאי להגיד, כי זה משהו שעולה נכון, הרבה פעמים. נכון, אני לא רוצה להעלות, אבל כן, אוקיי. כאילו אנחנו גם את זה עושים, זאת אומרת, היה והתקבלתם למקום עבודה, אז הרבה פעמים אתם תגיעו, אבל המעסיק לא יהיה את הציוד הנדרש כדי לתת לכם שתוכלו לעבוד על מחשב מותאם או משהו כזה, ואז, אבל הוא לא יצא סתם לקנות עכשיו כל מכשיר שזה. אנחנו באים ואומרים, בואו, אנחנו נשאיל לכם לתקופה כדי שתראו שזה באמת מה שמתאים לכם, ולא סתם תוציאו עכשיו, לצורך העניין, 15,000 שקל על טאבלט שבסוף לא יעשה את העבודה, כי הוא לא מתאים לדרישות במקום העבודה. אז אנחנו משאילים עד שאותו מקבל שירות ומקום העבודה מבינים שזה מה שנדרש, ואז אותו מקבל שירות, או שמקום העבודה רוכש עבורו, או שהוא רוכש מהתקציב שלו. לרוב מקום העבודה מחויב לקנות את מה שמתאים, אבל אנחנו פשוט עושים את הגישור הזה כדי שלא המעסיק ייאלץ להוציא כספים, ולא מקבל השירות יצטרך סתם לבזבז מכספו כסף על משהו שבסוף לא ישרת אותו. אז זה עוד שירות שנמצא. מעולה. יש שאלות ליניב או לאלה לפני ש... מעולה. אז יניב, אם אתה רוצה לכתוב ככה בצ'אט את הפרטים, איך אפשר לפנות אליכם, אני גם יכולה להפנות, אבל אם אתה רוצה ככה להשאיר איזשהו מספר טלפון או מייל או משהו שככה אפשר לפנות, אז אפשר, כדי שמי שרוצה ככה יוכל לשמור. בשמחה. אני פשוט אשאיר את שלי, אני פשוט אכתוב את שלי, ואתם מוזמנים לפנות, וזה מקסימום אני אפנה אתכם לאותו... מעולה, אז אפשר עוד דרך יניב. למי שאחראי על השירות. זהו, אתה קצת קטוע, יניב, אז אני אומרת, תכתוב בצ'אט, ואנחנו גם כמובן נפנה או אליך, או למי שככה באמת הכי רלוונטי במגדלו. אז תודה רבה רבה ליניב ולאלה. תודה לשניכם, חברים. תודה. ועכשיו אנחנו עוברים תודה לך. בבקשה, בשמחה. אנחנו עוברים לעודד, שהוא מנהל המכינה בעמותת עלה, שיספר על כל השירותים שעמותת עלה נותנים, גם בעיקר בהקשר של לימודים, אבל ככה מכל מיני סוגים, גם פסיכומטרי, גם מכינה, גם ככה חונכויות. עודד ככה ירחיב על יפרט על כל השירותים. עודד, ערב טוב. ערב טוב, שלום. שומעים אותי? כן. כן, אני מחובר בשני מכשירים, אבל מה שאני מדבר זה יש לי פשוט במחשב תקלה ברמקול, אז אני מדבר מטלפון נייד. שומעים אותך מצוין. שומעים מעולה. תודה. אז בגדול, אני אספר קודם כל על עמותת עלה. זאת עמותה שהוקמה לפני 33 שנה. זה עמותה שקמה מלמטה, זאת אומרת, מספר סטודנטים לקויי ראייה ועיוורים, שלמדו באוניברסיטה העברית, החליטו שהם רוצים בעצם להקים איזשהו גוף שייצג אותם מול הנהלת האוניברסיטה, מול המוסדות האקדמיים, שיתנו להם כמה נושא של הקלות. זה התחיל עם הקלות, ולאט לאט זו עמותה שהלכה וגדלה. היום בעצם
היא נותנת שירות לא רק לסטודנטים, אנחנו גם נותנים שירות לילדים בנושא של חונכויות, אנחנו עובדים יחד עם פרח, אנחנו גם נותנים שירות במוסדות שנקראים תחנות מידע, יש לנו גם את המכינה והפסיכומטרי שאני ארחיב עליה, אבל ליבת הפעילות של עלה זה בעצם תמיכה וסיוע לסטודנטים, בכל מה שקשור לחונכויות, לעזרה לימודית, לייצוג מול מוסדות הלימוד, לעזרה מול ביטוח לאומי, יש לנו בעצם שלוחות בבר אילן, יש לנו שלוחה בבאר שבע, בטכניון, בחיפה, אנחנו משאילים ציוד לסטודנטים, היה לנו גם שיתוף פעולה עם עמותת אלומה בנושא של שירות לאומי, יש לנו גם סיוע בנושא של קשישים, ועוד כל מיני דברים שאני לא כל כך רוצה להרחיב עליהם, כי גם אין לנו הרבה זמן, וגם אני רוצה יותר להתמקד בקהל יעד שלנו, שזה בעצם תלמידים שבעוד כמה שנים יסיימו את הלימודים, ובעצם התוכניות שאנחנו מציעים של התחום שלי שנקרא טרום שיקום. טרום שיקום זה בעצם תלמידים שסיימו את הקשר שלהם עם משרד החינוך, זאת אומרת שסיימו י"ב או י"ג י"ד, או שסיימו שירות צבאי, ומעוניינים להגיע לאיזושהי מסגרת הכנה לקראת הלימודים הגבוהים. יש לנו בעצם שני פרויקטים עיקריים בטרום מכינה, אחד זאת המכינה להשלמה ושיפור בגרויות, ואחד זה קורסי הפסיכומטרי שאנחנו פותחים גם למגזר היהודי וגם למגזר הערבי. אפילו לפני כמה שנים טובות, לפני 10 שנים, פתחנו קורס בשפה הרוסית, אבל אין מספיק מועמדים. קורס בפסיכומטרי פתחנו גם בירושלים וגם בתל אביב, קורס למגזר הערבי עבדנו בשיתוף עם מגדלור בחיפה. השנה יש לנו קורס אחד בשפה הערבית, אנחנו השנה חושבים על איזשהו שינוי בקורס הפסיכומטרי, לפתוח דווקא בקיץ לתיכוניסטים, זאת אומרת לתלמידים מי"א וי"ב, מהסיבה היא שגם במגזר הכללי וגם במגזר הערבי אנחנו רואים יותר ויותר רצון של תלמידים לפני הגיוס לצבא או לפני שירות לאומי, לעשות את הפסיכומטרי בקיץ שבין י"א וי"ב. אחת הסיבות היא שבניגוד לשנים שעברו, התוקף של הפסיכומטרי היום הוא ל7 שנים, פעם אנשים היו, התוקף היה ל5 שנים, אז אנשים היו קצת נלחצים, אומרים אולי אני אהיה 3 שנים בצבא, ואחרי זה אני רוצה טיול, אני לא רוצה לפספס את הציון. אבל ככל שהעריכו את התוקף של הפסיכומטרי, יותר ויותר תיכוניסטים ניגשים לפסיכומטרי, אז זה שירות שאנחנו רוצים לפתוח הקיץ. אני אתחיל דווקא מהקורס פסיכומטרי, כי דיברתי עליו ככה כמה מילים. את הקורס מפעילה חברה חיצונית בשם סטודנט, יש לנו קורס בשפה העברית וקורס בשפה הערבית. הקורס הוא ארוך, הוא מתחיל בנובמבר ומסתיים באפריל. אנחנו מייעדים את התלמידים שלנו לבחינה שמתקיימת בסוף אפריל תחילת מאי. הסיבה היא שההרשמה למוסדות לימודיים נפתח בין פברואר למאי, זאת אומרת שזה עדיין לא מאוחר מדי להרשמה, אבל מצד שני זה נותן להם יותר זמן ללמוד. כמו שאמרתי בתחילת דבריי, גם יכול מאוד להיות שאנחנו נפתח השנה קורס בקיץ לתיכוניסטים. עכשיו, לגבי הבחינה הפסיכומטרית, מה שחשוב, תמיד אנשים שואלים אותי, האם שאני אבוא לאיזשהו מוסד לימודי גבוה להירשם, האם יהיה רשום באיזשהו מקום שהבחינה היא נערכה לליקויי ראייה ועיוורים? התשובה היא לא. אתם מקבלים בסופו של דבר ציון, שהוא ציון סטנדרטי, אף אחד לא יכול לדעת שעשיתם בחינה עם התאמות, לא רשום בשום מקום, מה שאתם תקבלו בסופו של דבר זה ציון כללי, ציון כמותי, ציון מילולי. למה בעצם יש 3 ציונים ובחינה באנגלית? לקויי ראייה שניגשים בשפה הערבית, צריכים גם לגשת לבחינת יעל, שזה השנה במסגרת המכינה, יש לנו גם קורס הכנה ליעל. עכשיו, למה בעצם יש ציון בדגש כמותי וציון בדגש מילולי?
אנשים שרוצים ללכת ללמוד עבודה סוציאלית, משפטים, חינוך, מדעי החברה ומדעי הרוח, יש יותר דגש בתחום המילולי. אנשים שרוצים ללכת ללמוד מחשבים, מנהל עסקים, מדעי הטבע, חשבונאות וכלכלה, יש דגש יותר בנושא הכמותי. לגבי האנגלית, זה לא משנה אם אתם עושים את הבחינה בשפה העברית, בשפה הערבית, אתם צריכים איזשהו ציון סף, שאיתו אפשר להיכנס לאוניברסיטה. יש ציון ביניים בין ציון עובר לציון סף, שמחייב אתכם לעשות קורס שיפור אנגלית ועלייה ברמות במסגרת הלימודים הגבוהים. אפשר לעשות את הקורס הזה לפני הלימודים, או לשלב אותם עם הלימודים הגבוהים. עכשיו לגבי הבחינה הפסיכומטרית. אז כמו שאמרתי בהתחלה, הבחינה הפסיכומטרית לליקויי ראייה, היא בחינה שמקובלת על ידי כל המוסדות הלימודיים, ומה שמייחד אותה זה בעצם שני דברים ששונים מהבחינה הרגילה. בתחום ההקלות, זה מאוד דומה להקלות שאתם מקבלים בתיכון, תוספת זמן, הקראה, הכתבה, אגב תוספת זמן זה 100%, הבחינה היא על גבי מחשב, יש מישהו שמסמן את התשובות, מה שאתם בעצם מכירים מהמורים, מההקלות שאתם מקבלים בבגרויות. הפן השני הוא פן ההתאמה, זאת אומרת בחינה שהיא מותאמת לליקויי ראייה, זו בחינה שבעצם היא בחינה מילולית. מה זאת אומרת? הבחינה הפסיכומטרית שניתנת לאוכלוסייה הכללית, היא בחינה שמופיעים בה המון רכיבים שהם לא מילוליים. למשל, בחלק הכמותי, יש שאלות שמסתמכות על תרשימים, יש 4 שאלות מתוך 22, הם הסקה מתרשים. מופיע איזשהו תרשים וצריך לנתח אותו, לפעמים זו טבלה, לפעמים זה איזשהו גרף, שליש מהשאלות, בין שליש לחצי מהשאלות בחלק הכמותי, הן שאלות גיאומטריה, שמסתמכות על סרטוטים. צריך לחשב זוויות, צריך לחשב היקפים, צריך לחשב צלעות של כל מיני צורות הנדסיות. גם בחלק המילולי יש שאלות שמסתמכות על סרטוטים, זאת אומרת, גם בחלק שהוא לא כמותי, בחלק המילולי יש שאלות היגיון שלפעמים מלווים בציור, ואפילו בחלק של אנגלית יש לפעמים טקסטים שמופיע בהם איזושהי תמונה, והחלק מהשאלות מתייחסות לתמונה. הבחינה שמיועדת לליקויי ראייה ועיוורים היא בחינה מילולית, אין בה שום ציור או איזשהו סרטוט או איזשהו משהו שמסתמך על תמונה, אוקיי? זה דבר מאוד מאוד חשוב, בעיקר בחלק הכמותי ובחלק המילולי של שאלות שמסתמכות על סרטוטים. בקורסים רגילים שניתנים לאוכלוסייה כללית, כמעט, בוא נגיד, יש בסביבות 20-22 שיעורים להכנה לפסיכומטרי, בסביבות 6-7, לפעמים 8 שיעורים בחלק הכמותי, הם בנושא של הנדסה ושל גיאומטריה. הבחינה של ליקויי ראייה לא מתעסקת עם זה. זה מפנה המון זמן לתחומים אחרים, וזה יתרון מאוד מאוד גדול. יש רק נקודה שמאוד מאוד חשוב לי להגיד אותה, ההתאמות ניתנות אוטומטיות לבעלי תעודות עיוור. זאת אומרת, אנשים שיש להם תעודת עיוור יקבלו את מקסימום ההתאמות וההקלות שדיברתי עליהן. מי שאין לו תעודת עיוור צריך למלא טופס רפואי של המרכז לבחינות והערכה, שהוא צריך להביא אותו לרופא עיניים, ועל סמך חוות הדעת של רופא העיניים הוא יקבל את ההתאמות. ולכן תלמידים שלנו שמגיעים לקורסים ואין להם תעודות עיוור, אנחנו צריכים להיות איתם עם יד על הדופק. כי תחשבו שהפסיכומטרי לליקויי ראייה כולל למשל 4 פרקים. יש פרק כמותי, פרק מילולי, פרק אנגלית וחיבור. עכשיו, במידה וילמד אצלנו תלמיד שאין לו תעודת עיוור, והוא לא ילמד המון נושאים כמו הנדסה, כמו גיאומטריה, הוא יכול להיות בבעיה. אז
תמיד אנחנו בתחילת הקורס, עוד במיונים הראשונים, שואלים כל מועמד שמגיע אלינו, מועמד או מועמדת, האם יש לכם תעודת עיוור? במידה ואין להם תעודת עיוור, אנחנו צריכים להתכונן מראש לתגבור של חונך, שיעבוד איתם על החלקים שלא יופיעו בקורס. אז זה נקודה מאוד מאוד חשובה, זה לגבי הפסיכומטרי. פסיכומטרי מותאם מתקיים בספטמבר, בדצמבר, באפריל וביולי. הקורס שלנו מיועד לאפריל, אבל לפעמים תלמידים באים אלינו ואומרים, אנחנו לא מספיק מוכנים, אנחנו רוצים לגשת ביולי, ואז יש לנו מספר שיעורי השלמה לקראת מועד יולי. זה לגבי הפסיכומטרי. נקודה נוספת, מימון הקורס מגיע מהתלמיד, התלמיד עודד, בעצם... סליחה עודד, אני רוצה כן. רק לדבר על נקודה בקשר לחומר שדיברת. כל התלמידים בתיכון חייבים בכל החומר, חומר הנדסה, ביומטריה, הכל. הם לא, עיוור או לקוי ראייה לא פטור מחומר מסוים. הם לומדים את כל החומר, למרות שהם עיוורים או לקויי ראייה. כן, אני מבין אותך, זה גם אחרי זה יהיה להם באוניברסיטה, אבל זאת התאמה כן. שהמרכז לבחינות והערכה נתן. זאת אומרת, תראי, יכול להיות איזושהי שאלה שהיא, מתוך 22 שאלות, יכול להיות שתופיע שאלה שמתייחסת לגיאומטריה, אבל היא לא תהיה מלווה בסרטוט. זה ההבדל הגדול. תראי, אני בעברי לימדתי קורסים של אקסל ו-SPSS ו-SAS. זה כל מיני תוכנות שמלמדים במדעי החברה ובעבודה סוציאלית. אז למשל, הם למדו איך הסטודנטים לקויי ראייה והעיוורים לומדים את הפקודות. הם צריכים לדעת איך לעשות ניתוח סטטיסטי. אבל... מה? לא שמעתי. לא, זה מישהו לא הפעיל את המיקרופון. סליחה. אז הם למשל, הם צריכים לדעת את הפקודות, הם צריכים לדעת איך לעשות ניתוחים סטטיסטיים. עכשיו, יש חלק בקורס שהוא בעצם מתייחס לניתוח גרפים, מזה הם פטורים, הם לא צריכים לדעת איך איזשהו ניתוח סטטיסטי בא לידי ביטוי בגרף. אז מתוך התפיסה הזאת גם האוניברסיטה באה וגם המרכז לבחינות והערכה. הם צריכים לדעת למשל איך לחשב זוויות, אבל לא תהיה להם שאלה שנתונים זוויות ולפי הסרטוט עצמו הם צריכים לחשב בדיוק. הבנתי, כן. גם מה שאמרתי בהתחלה, למשל ניתוח תרשים, זה משהו שמישהו לא לקוי ראייה, מאוד מאוד קשה לו לראות עמודות ולראות גרפים ולראות כל מיני משתנים שהם ויזואליים, שזה מאוד מאוד עוזר. זה מאוד עוזר. אני בתור בן אדם שרואה, ברור שאני קודם כל מסתכל על תרשים, ורק אחרי זה אני מתחיל לעשות את החישובים המתמטיים. אז זה לגבי הקורס פסיכומטרי שאנחנו מעבירים. לגבי המכינה, אז יש לנו, קודם כל, בחצי מהתלמידים בקורסים שלנו, של הפסיכומטרי, הם גם תלמידי מכינה. התלמידים שמגיעים אלינו, הם תלמידים שמגיעים בעצם שלושה רקעים, או סטודנטים שבעצם מגיעים בלי בגרות בכלל, זה יכול להיות תושבים של מזרח ירושלים שעשו תאוג'י, זה יכול להיות אנשים שפשוט לא השלימו בגרות, שחסרים להם יחידות. האוכלוסייה השנייה שמגיעה אלינו זה בעצם תלמידים שיש להם בגרות כמעט מלאה, ובגלל כל מיני דברים שקורו להם בתיכון, חסרה להם יחידה פה, חסרה להם יחידה שם, ורוב התלמידים שמגיעים אלינו הם תלמידים עם בגרות מלאה, שבאים בעצם לשפר את הבגרות. רובם מגיעים או עם 3 יחידות אנגלית, או עם 3 יחידות מתמטיקה, והכיתות הכי גדולות שלנו זה בעצם 4 ו-5 באנגלית ומתמטיקה, מהסיבה הפשוטה. כדי להתקבל לאוניברסיטה בעצם לוקחים את ציון הפסיכומטרי וציון הבגרות ועושים שקלול. ככל שציון הבגרות הוא על המימון של הפסיכומטרי, כן, אז מישהו רשם לי אם אני אוכל לדבר על המימון.
אז אני אעשה קפיצה חזרה לפסיכומטרי. לגבי המימון, זה קשור לכל הנושא של תוכנית שיקום, תוכנית טרום שיקום. מה שקורה זה שבעבר ביטוח לאומי היה משלם לנו עבור התלמיד לפסיכומטרי, היום בעצם התלמיד שמגיע אלינו, אם יש לו תוכנית שיקום, הוא מקבל החזר מלא, אבל הוא קודם כל צריך לשלם את הכסף, אנחנו נותנים לו את הקבלה על התשלום, ועם הקבלה הוא ניגש לעובד או עובדת השיקום שלו ומקבל החזר. תלמידים שהם לא מוכרים בביטוח לאומי ואין להם תוכנית שיקום, הם בעצם משלמים תשלום מלא. תלמידי מכינה פטורים לחלוטין מתשלום של הפסיכומטרי, וחלק מהתלמידים אנחנו נותנים להם הנחות, חלק מהתלמידים בעצם הם יודעים שהם בעצם מגיעים אלינו, והם אחרי זה יתחילו איזשהו שלב מול ביטוח לאומי, ואז הם מקבלים את ההחזר רטרואקטיבית. בסדר, אז עכשיו אני אחזור לנושא המכינה, בעצם נניח הנושא של 4 יחידות מתמטיקה ו4 יחידות אנגלית הוא חשוב, משום ש 4 יחידות אנגלית, ללא 4 יחידות אנגלית היום אי אפשר בעצם להתקבל לאוניברסיטה. בעבר המכללות היו מקבלות 4 יחידות, עם 3 יחידות אנגלית, אבל גם זה נקודה שהולכת ונעלמת, זאת אומרת היום הדרישה הבסיסית ברוב המוסדות, אני לא אגיד הטובים, אבל ברוב המוסדות המבוקשים זה מינימום 4 יחידות אנגלית. תופעה חדשה שקורית וצוברת תאוצה בשנים האחרונות, זה הנושא של 4 יחידות מתמטיקה. זאת אומרת שיש היום יותר ויותר מוסדות לימוד וחוגים שלא מוכנים לקבל תלמידים עם 3 יחידות מתמטיקה, ודורשים שהם יעשו 4 יחידות מתמטיקה. אני עובד באוניברסיטה העברית, ואני יכול להגיד לכם שבאוניברסיטה העברית, במתמטיקה, במדעי המחשב, במנהל עסקים, בחשבונאות, הדרישה המקדמית היא ל4 יחידות מתמטיקה. יש חוגים כמו ביולוגיה, לדוגמה, שלא מחייבים 3 יחידות מתמטיקה, אבל הם מחייבים איזושהי מכינה או איזשהו קורס השלמה. מדעי המחשב, גם הם מחייבים 4 יחידות מתמטיקה, אבל שם אפילו הם רומזים שעדיף שתבוא עם 5 יחידות מתמטיקה. זאת אומרת שהדרישה ל4 יחידות מתמטיקה היא הולכת ונהיית סטנדרט במדעי הטבע בהרבה מאוד מוסדות, כולל במכללות, ולכן תלמידים מגיעים אלינו בשילוב של פסיכומטרי ו4 יחידות מתמטיקה. לגבי 4 יחידות אנגלית אין בכלל מה לדבר, זאת אומרת מי שסיים את הבגרות עם 3 יחידות אנגלית נמצא בבעיה והם יכולים להגיע אלינו. התלמידים שלנו פטורים משכר לימוד, גם אם הם לא מוכרים על ידי ביטוח לאומי. זאת אומרת, גם מי שלא אושר לו תוכנית שיקום, פטור אצלנו משכר לימוד, והתלמידים אצלנו... תלמידים שלכם זה תלמידים של מכינה, נכון? שהם במכינה, אצלכם. כן, כן. התלמידי מכינה, גם אם הם לא מאושרים על ידי ביטוח לאומי, הם לא משלמים שכר לימוד, ותלמידים זכאים גם מקבלים מעונות. מה זאת אומרת זכאים? תלמידים שגרים עד 20 קילומטר מירושלים. זאת אומרת, מי שגר מבית שמש ולכל כיוון בארץ, מבאר שבע, חיפה, צפון, המשולש, מישור החוף, הם יקבלו מאיתנו מעונות. מי שאין לו תוכנית שיקום, אז הוא צריך לממן את המעונות, אבל צריך לזכור שמשרד השיכון מחזיר סכום של 850 שקל בחודש, ביטוח לאומי משלים ל-1200, ככה שגם אם יש תלמיד שלא אושרה לו תוכנית שיקום, ביטוח לאומי ישלם סכום מופחת מאוד עבור המעונות. מלבד אנגלית ומתמטיקה אנחנו מלמדים את כל מקצועות הליבה, אם זה, יש לנו מסלול למגזר היהודי, שם לומדים תנ"ך, ספרות, היסטוריה, אזרחות ולשון. בערבית לומדים דת האסלאם, היסטוריה, ערבית, עברית, אזרחות, ויש לנו כמובן מקצועות מוגברים, יש לנו היסטוריה מוגבר, יש לנו ביולוגיה. בעבר היה לנו מדעי החברה, אבל רוב התלמידים שמגיעים אלינו
דווקא מגיעים ממקצוע מוגבר. אז הדרישה העיקרית זה בדרך כלל לאנגלית ומתמטיקה. מקצוע מוגבר זה תלוי מאוד מה הוא למד. חשוב לי לציין, אנחנו לא מלמדים מקצועות כמו שהם תלויי מעבדה, כמו פיזיקה, כמו כימיה. זהו, אני רואה שגם נגמר לי הזמן, אז אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות. אני רואה בצ'אט יש שאלה לגבי המימון של הפסיכומטרי. על זה הוא ענה כבר, הוא דיבר. אוקיי. יש תלמיד רצה לשאול, פריד, איפה פריד? כן, אני רוצה לשאול, אם אני רוצה לעשות בחינת יע"ל בכיתה י"א, מה העזרים שאני מקבל אם יש לי תעודת עיוור? מה השירותים? מה התמיכה? בחינת יע"ל לליקויי ראייה היא נקראת יע"ל נט. קודם כל, חשוב לי להגיד שמי שעושה פסיכומטרי, אז בדרך כלל 30 יום מתום הפסיכומטרי, הוא יהיה זכאי כחלק מהמכלול של הפסיכומטרי גם לבחינת יע"ל. מי שרוצה לגשת לבחינת יע"ל עצמאית, כמו שיש אנשים שניגשים רק לאמיר, זה באמת קשור לנקודה שדיברתי עליה מקודם, לגבי קבלה ללימודים. אני יכול להגיד לכם שהדרישה לפסיכומטרי בשנים האחרונות טיפה יורדת, כי יותר ויותר מוסדות מקבלים על סמך תעודת הבגרות שלהם. זאת אומרת שאפשר להתקבל רק עם תעודת בגרות, אבל צריך להיות איזשהו ממוצע יחסית גבוה. אז הרבה פעמים תלמידים מגיעים אלינו כדי לשפר ממוצע הבגרות שלהם, כדי שהם לא יצטרכו לעשות פסיכומטרי. אבל גם אם יתקבלו קבלה ישירה לאוניברסיטה ללא פסיכומטרי, הם עדיין מחויבים במבחן אמיר, ואם הם עשו בגרות שהיא לא בשפה העברית, הם יהיו מחויבים ביע"ל. ולכן אי אפשר להיפטר לא מיע"ל ולא מאמיר. כן, זה נשמע קצת גרוע, אבל אי אפשר להיפטר מיע"ל ואמיר. לגבי יע"ל, אז יע"ל, הבחינה לליקויי ראייה נקראת יע"ל נט, זו בחינה ממוחשבת, על מחשב, כמו הפסיכומטרי. זאת אומרת, יושב איתכם בן אדם שהוא מתפעל את המחשב, אתם יכולים לשמוע את המבחן, מישהו יסמן לכם את התשובות, אתם לא צריכים לסמן, אתם מקבלים גם את הבחינה בהקראה, ויש כמובן תוספת זמן. ביע"ל אין חלקים גרפיים, זה בעצם שאלות בעברית, יש חיבור, יש שאלות שקשורות לאוצר מילים, וזהו. תודה רבה. בהצלחה. אז תודה רבה, עודד. יש עוד שאלות לעודד? תודה רבה, עודד. תודה רבה. תודה. באמת ככה נתת הסבר ממצה על כל הנושא של הלימודים, על כל ההתאמות שאפשר לקבל, אנחנו אוהבים לקרוא לזה התאמות באמת, שאפשר לקבל גם בפסיכומטרי וגם במכינה. הזכרת קצת את ביטוח לאומי, וזה ככה הדוברת הבאה שלנו היא באמת מביטוח לאומי, ותסביר על כל הנושא של הכנה ללימודים ותעסוקה מבחינת ביטוח לאומי והתמיכה שלהם. אז עודד, תודה רבה רבה. ואנחנו עוברים... תודה רבה לכם ובהצלחה. תודה. אז אנחנו עוברים בעצם לרים, סוויד חדד, ממחלקת השיקום בנצרת, בביטוח לאומי. שככה תעשה לנו סדר בכל הנושא של ביטוח לאומי בהקשר של באמת לימודים ותעסוקה. כן, היי, ערב טוב. אז אני רק רוצה לוודא שאתם שומעים אותי טוב ושהתקשורת יופי, מצוין. אז ערב טוב, אני רים, אני עובדת סוציאלית במוסד לביטוח לאומי במחלקת השיקום, ואני אהיה אתכם הערב ככה כדי להסביר באמת על הזכויות של ליקויי ראייה בשיקום. גלית, שלחתי לך מצגת, אבל אני לא אתחיל להשתמש בה עכשיו, כשיהיה צורך אני אבקש ממך, או שאני אעלה אותה איך... אוקיי, בסדר גמור, מה שתרצי.
אוקיי, בסדר, אז אפשר בינתיים להתחיל בלי המצגת. אוקיי. אנסה באמת לעשות סדר ולא לשעמם אתכם בפרטים מיותרים, ואשאיר ככה מקום לשאלות בסוף, אני מניחה שיהיו שאלות. אתחיל מכך להגיד שמחלקת השיקום במוסד לביטוח לאומי היא מחלקה שנוסדה כדי לסייע לאנשים שסובלים מלקויות או מוגבלויות כאלה או אחרות, גם כולל כמובן לקויות ראייה, כדי להשתלב בשוק העבודה החופשי. אז אם נסתכל על המטרה הסופית של מחלקת השיקום, המטרה היא שילוב בעבודה. זה אומר שאדם שסובל ממגבלה ורוצה להשתלב בעבודה, יכול לפנות למחלקת השיקום ולבדוק את הזכויות שלו. שנייה, אני אבקש רק מהילדים שלי שינמיכו את אוקיי, סליחה. וואטי מאמה כמן. אז אנשים שכמובן בגיל העבודה, אחרי גיל 18, שיש להם, שמוכרים במחלקת הנכות במוסד לביטוח לאומי, יש להם לפחות 20% נכות ומעלה, כולל לקות ראייה, יכולים לגשת למחלקת השיקום ולבקש סיוע של מחלקת השיקום וסיוע שלהם בשוק העבודה. מה זה אומר סיוע בהשמה בשוק העבודה? זה אומר לבדוק מה הצרכים של האדם עצמו בכל גיל, בכל מצב, בכל סיטואציה, מה הצרכים שלו ומה הוא צריך מביטוח לאומי כדי שהוא יוכל בסופו של יום למצוא עבודה שמתאימה לו, שיתפרנס ממנה ושיעבוד בה. בדרך כלל נכון שהמטרה הסופית היא השמה בעבודה ויש לנו כל מיני תוכניות השמה, אבל בדרך כלל התהליך מתחיל דרך לימודים. ברוב המקרים אנחנו מסייעים לאנשים קודם כל בלימודים, ברכישת כלים, ברכישת לימודים, הכשרה, השכלה גבוהה, ואחר כך בהשמה בשוק העבודה. אבל אני אתחיל ככה קצת להסביר על התהליך עצמו כדי לעזור גם למי שצריך להתחיל באמת להתמצא במוסד לביטוח לאומי. אז אחרי גיל 18, אדם שיש לו לקות ראייה, גם אם קיבל לפני גיל 18, אמור בגיל 18 גם לעבור איזשהו תהליך, לפעמים זה אוטומטי, ביוזמה אוטומטית של מחלקת נכות, ברוב הפעמים, מקבל דרגת נכות כבוגר, לא כילד נכה, אלא כבוגר, כאדם בוגר מעל גיל 18. אחרי שנקבעו אחוזים במחלקת נכות כללית, צריך להגיש תביעה לשיקום מקצועי. את התביעה הזו אפשר להגיש דרך אתר המוסד לביטוח לאומי, אפשר להגיש אותה באופן מקוון, אפשר להדפיס את הטופס ולשלוח בפקס או במייל או לשים בתיבת הדואר של הסניפים. הכי נוח והכי נגיש והכי טוב היום זה להגיש באופן מקוון דרך האתר. אחרי שהתביעה הזו מוגשת, היא מתקבלת על ידי אחד מעובדי השיקום. עובדי השיקום זה עובדים סוציאליים, שכולם מוסמכים בשיקום תעסוקתי, והם מקבלים את התביעה. אני מקבלת את התביעה היום של אדם שהגיש תביעה לשיקום, אני מזמינה אותו לאינטק. המטרה של האינטק היא להכיר את האדם, להבין מי הוא, מה הפרופיל שלו, מי הוא היה כתלמיד, איזה ציונים יש לו, איזה יכולות יש לו, באיזה התמחות הוא היה, מה השאיפות שלו, מה המקצועות שהוא היה בהם יותר חזק, מה המקצועות שהיה מאותגר בהם, איזה קשיים ליוו את תהליך הלימודים שלו גם בחטיבת ביניים וגם בתיכון, איזה עזרים הוא קיבל, האם הייתה לו סייעת, האם השתמש בתוכנות מסוימות, להבין את כל התמונה שלה, גם של החוזקות וגם של היכולות וגם של המגבלה עצמה ואיך היא משפיעה עליו. אחרי שאנחנו מתרשמים מהאדם בתהליך האינטק, אנחנו מגבשים איזושהי תמונת, שוב, איזשהו פרופיל על התובע, ומחליטים ביחד, קודם כל, אחרי האינטק אנחנו צריכים לקבוע שהאדם הזה זכאי לשיקום. מה זה זכאי לשיקום? קודם כל, כפי שאמרתי, חייב להיות עם לפחות 20% נכות לצמיתות, אבל אנחנו צריכים באמת לבדוק שלא רק שיש נכות, ולא רק שיש אחוזים מזכים, אלא שהאדם הזה באמת מתאים בסופו של תהליך שיקום להשמה בשוק העבודה החופשי.
כמובן רוב האנשים מגיעים ואין להם את הכלים היום להשתלב בשוק העבודה, ולכן הם צריכים שיקום. אבל אנחנו כעובדים סוציאליים צריכים להתרשם מהפוטנציאל, האם יש פוטנציאל שם, האם יש חומר גלם לעבוד איתו כדי לסייע לאדם הזה באמת בסופו של יום להשתלב בעבודה. וכך אחרי האינטק אנחנו מגבשים המלצה, ממליצים לוועדה על אישור, אם אנחנו הולכים על אישור אז אנחנו עושים לו ועדה פנימית שלנו, מאשרים את הזכאות שלו לשיקום, ואז מתחיל באמת תהליך השיקום בפועל. אז התמקד כמובן באוכלוסיית ליקויי הראייה. תהליך השיקום אחרי האינטק עם העובד הסוציאלי יכול באמת להיות מאוד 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 מסועף. יש אנשים שמגיעים מאוד מכוונים ומאוד חדורי מוטיבציה וגם יודעים בדיוק מה הם רוצים לעבוד ומה הם הולכים לעשות ואיזה מקצוע הם הולכים ללמוד, וכל מה שהם זקוקים לו זה סיוע בשכר לימוד ובשכר דירה, ועל זה אני ארחיב עוד מעט. אבל יש אנשים גם שמגיעים, סיימו י"ב, יש אנשים אפילו שלא סיימו בית ספר ורוצים למצוא את דרכם בעולם התעסוקה והם צריכים הכוון תעסוקתי. אז אחרי קביעת הזכאות יש אנשים שאנחנו מפנים אותם למה שנקרא אבחון תעסוקתי והכוון תעסוקתי. את האבחונים האלה אנחנו עושים בדרך כלל, אני מדברת על סניף צפון, אנחנו עושים במגדל אור בקריות, כמובן שבאזור המרכז עושים בהרצליה, במגדל אור הרצליה. את האבחון עושים צוות רב מקצועי, מאבחנים באמת ככה, בודקים את היכולות של האדם וגם נותנים המלצות בסופו של יום. אחרי האבחון יש כל מיני גם שלבים, לא כולם אחרי האבחון מיד מתחילים בלימודים עצמם, יש כל מיני מכינות שאפשר ועדיף וניתן לשלב בהם, בין היתר מה שעודד גם דיבר לפניי, מכינות סליחה, ברח לי השם, עודד, המכינה של הצלם. מכינה לעיוור. כן, נכון. ויש גם מכינות שהן מכינות או תוכניות טרום שיקום במגדל אור, שהן תוכניות ייעודיות לליקויי ראייה שהצורך הוא לא רק לימודי, לא רק ללמוד מתמטיקה או להתחזק במתמטיקה או להתחזק בעברית או באנגלית, אלא יש צורך גם בחיזוק כישורי חיים, בהדרכה שיקומית, כל מיני צרכים שתשמעו, כשאנחנו מדברים על שיקום אנחנו לא מדברים רק על לימודים, אנחנו מדברים על שילוב בשוק העבודה, וכשאנחנו רוצים לשלב בן אדם בשוק העבודה אנחנו רוצים באמת להקנות לו את כל הכלים כדי שישתלב, שזה אומר יכולת לצאת מהבית, יכולת להשתמש בתחבורה ציבורית, יכולת לחיות לבד, יכולת להשתמש בכלים חדים במטבח ולהכין לעצמו סנדוויץ', כל מיני דברים שכדי באמת להשתלב בסופו של יום בעבודה אתה צריך להיות עצמאי, וכדי שתהיה עצמאי אתה צריך את הכישורים האלה. אז יש אנשים באמת, יש הרבה שונות, כולנו באים מבתים שונים, מתרבויות שונות, מהורים שונים, יש הורים יותר מגוננים, יש הורים יותר מאפשרים, אז כל אדם גם עם אותה לקות יכול לבוא עם מוכנות שונה מבחינת המוכנות לחיים, ואז יש כאלה שנדרשים גם לעשות מכינה או תוכנית טרום שיקום של שנה שלמה, בה הם לומדים באמת כישורי חיים והדרכה שיקומית וגם מכינה בעברית וגם מכינה במתמטיקה וגם טיפול וליווי על ידי עובד סוציאלית ומטפלת רגשית, ויש כאלה שזקוקים רק להדרכה טכנולוגית מה שנקרא, או עמדת התאמה ממוחשבת וכל העזרים היותר טכנולוגיים. כל זה נעשה במסגרת טרום שיקום במגדל אור. כל זה כמובן ממומן על ידי מחלקת השיקום במלואו, זה דברים שאנחנו משלמים ישירות לספק שזה מגדל אור או לספקים השונים. וכמובן כל מיני קורסים אחרים של הכנה לפסיכומטרי או מכינה קדם אקדמית, כן? לפעמים יש צורך במכינה קדם אקדמית שהיא לא מותאמת לא לעיוורים ולא
מכינה קדם אקדמית כדי להתקבל למקצוע ספציפי, ויש צורך במכינה הזאת לקבלה ספציפית של אדם, אז גם את המכינות האלה אנחנו מממנים. כל זה בגדר טרום שיקום, אנחנו עוד לא התחלנו את תהליך השיקום. אחרי המכינות ואחרי תהליכי טרום השיקום, כמובן אחרי האינטק והאבחון והטרום, מתחילה בדרך כלל התוכנית עצמה. התוכנית עצמה בעיקרון היא תוכנית שאמורה להיות איזושהי הכשרה מקצועית. יש כאלה שלומדים דרכנו, דרך המוסד לביטוח לאומי ומחלקת השיקום, הכשרות מקצועיות למיניהן, זה אומר לימודים אבל שאינם לימודים אקדמיים, ויש כאלה שכמובן עושים תארים אקדמיים, תואר ראשון, לפעמים גם במקרים מסוימים גם אנחנו נממן תואר שני. מה שאנחנו עושים אחרי כל השלבים האלה, אנחנו גם מממנים את הלימודים עצמם. מה זה כולל ומה זה אומר? זה אומר שאנחנו מממנים שכר לימוד אוניברסיטאי עד גובה של 13,079 שקלים בשנה אקדמית אחת. זאת אומרת שאם הסטודנט בחר ללמוד במכללה פרטית שהשכר לימוד שלה 30,000 שקל, אז אנחנו נממן 13,079 מתוכם, והשאר הוא יצטרך לשלם מכיסו. אם הסטודנט ילמד באוניברסיטה והשכר הוא 10,000 שקל, אז נשלם את ה-10,000. אז תלוי, המקסימום שלנו זה 13,079, זה נגיד הבסיס, השכר לימוד. בנוסף לשכר לימוד אנחנו מממנים, במקרה והסטודנט לא מחזיק בתעודת עיוור והוא כן משלם בתחבורה ציבורית, אנחנו נשלם נסיעות בתחבורה ציבורית. אבל במקרה והסטודנט לומד במוסד אקדמי שהוא במרחק של יותר מ-40 קילומטר מבית מגוריו, אנחנו גם משתתפים במימון שכר דירה, שזה אומר אנחנו משתתפים בעד 1,200 שקל בחודש עבור שכר דירה. אז אמרנו שכר לימוד, שכר דירה. אנחנו משתתפים, כמובן לא משתתפים, אנחנו מממנים מה שנקרא התאמת עמדה ממוחשבת, התאמת מחשב עם כל הצרכים של אדם עם לקות ראייה, אלה יכולים להיות מחשבים מאוד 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 יקרים עם המון תוכנות ועזרים, שאם אדם ירצה לקנות בכוחות עצמו או על חשבונו הפרטי בשוק החופשי זה יעלה לו הון תעופות, באמת זה מחירים מטורפים. אז אנחנו מממנים את המחשב הזה, כמובן אחרי שעשינו את ההתאמה במגדל אור. ואז הסטודנט לפעמים הם משאילים את הציוד קודם כל, ואז אחרי סמסטר אחד כשאנחנו רואים שבאמת הציוד הזה בדיוק הוא הציוד הנדרש, ואז גם באמת יש מחויבות, לפעמים אנחנו גם רוצים לבדוק את המחויבות של הסטודנט ללימודים וההתאמה והרצינות, אז לפעמים אנחנו גם לא על הסמסטר הראשון מממנים, אלא מאשרים השאלה ואחר כך מממנים בפועל, מספקים בפועל את המחשב. אבל זה מה שאנחנו עושים, שכר לימוד, שכר דירה, מחשב. סטודנטים שלא מחזיקים, משתקמים שלא מחזיקים בתעודת עיוור ויש להם לקות ראייה אבל היא לא בדרגת אי כושר מלאה, כלומר הם מקבלים קצבת נכות אבל חלקית, יש גם כאלה, לא הרבה, הרוב מקבלים קצבת נכות מלאה, אבל יש כאלה שמקבלים גם קצבת נכות חלקית. במקרים כאלה, במידה והם משתלבים בלימודים אקדמיים, וזה בדרך כלל תוכניות עמוסות של יותר מ-16 שעות שבועיות מבחינה לימודית, אז אנחנו גם משתתפים במה שנקרא דמי שיקום. דמי שיקום זה השלמת תשלום, כלומר אם האדם מקבל 60% קצבת נכות, אז אנחנו משלימים לו את דמי השיקום ל-100% לכאורה בתקופת הלימודים. זה די חריג, בדרך כלל סטודנטים עם לקות ראייה מקבלים קצבת נכות מלאה. אז אנחנו כן משתתפים בכל אלה. בנוסף, וזה דבר לדעתי אולי הכי חשוב בליווי השיקומי, בנוסף לכל זה יש לנו סל מאוד מאוד עשיר שנקרא סל הנגשות. מה זה הסל הזה? הסל הזה מיועד לסטודנטים שנזקקים לעזרה אקדמית כלשהי. זה אומר שיעורי עזר,
זה אומר הקראות במקרה והסטודנט לקוי ראייה וצריך מישהו שיקריא לו את החומר, אז אנחנו גם מממנים הקראות. אנחנו מממנים חונכות בכל השנים משנה א' עד סוף התואר, ובמקרים שיש בהם גם מוגבלויות משולבות כמו גם לקות ראייה, ולמשל יש לי סטודנטית עם לקות ראייה ו-CP, אז היא גם לא יכולה לכתוב, אז יש לנו גם שקלות ושכתוב וכל מיני עזרים שאנחנו גם מממנים כדי לאפשר לסטודנט להגיע להרצאה, וגם אם הוא לא יכול לכתוב אז שמישהו יכתוב במקומו, וגם אם הוא לא יכול להעתיק אז שמישהו יעתיק במקומו, ואם הוא לא יכול לקרוא אז שמישהו יקרא במקומו. בנוסף יש לנו מה שנקרא מלווה בהכשרה, זאת אומרת זה גם שירות קצת חדש שאנחנו מממנים בתקופה הראשונה לפחות במידת הצורך גם מלווה, בנוסף לחונכות ובנוסף לכל השאר, מלווה, אדם שילווה את הסטודנט במקום ההכשרה בשנה הראשונה לפחות, או לפעמים עוד יותר בשנים אפילו יותר מתקדמות, כדי ככה להבטיח את ההשתלבות שלו בתוך מקום העבודה. לפעמים צריך תיווך, לפעמים צריך ככה היכרות עם הסביבה עצמה, עם המקום המוזר הזה שנקרא אוניברסיטה או מכללה או מעונות, ואז אנחנו גם מממנים מלווה בהכשרה. מבחינת כל הערכות זמן או דברים שהם קשורים באקדמיה עצמה, אנחנו לא מתערבים, זה לא התחום שלנו. אנחנו מהתחלת הדרך אנחנו מעריכים את הצורך של הסטודנט, אנחנו מחליטים אם הוא מתאים ללימודים האלה או לא, מאשרים את התוכנית ומסייעים לו בכל החבילה כדי שהוא יצליח. אבל מבחינת הלימודים עצמם, מבחינת הבחינות, אם הסטודנט זקוק למישהו שילווה אותו בבחינה עצמה, אז אנחנו כן מממנים מלווה, אבל הוא צריך לתאם עם המכללה או מוסד הלימודים מי אפשר להכניס. לפעמים נגיד אני יודעת שיש לי סטודנטים שלמרות שאנחנו מממנים מלווה, אבל במכללה מביאים מלווה מטעמם כדי להבטיח שלא יהיו העתקות או לא יודעת מה. אבל בכל מקרה אנחנו לא מתערבים בנהלים של האוניברסיטה. אם האוניברסיטה מחליטה שלסטודנט הזה מגיע 25% תוספת זמן, אז זו החלטה שלהם, זה לא קשור אלינו, אנחנו לא מתערבים בזה, זה לא תחום העיסוק ולא תחום ההתמחות שלנו. אז בגדול, אחרי כל ההתערבות הזו במהלך הלימודים, במהלך ההכשרה המקצועית או התואר, כשהסטודנט מסיים בהצלחה, אנחנו גם מסייעים בסיוע בהשמה, זאת אומרת שאנחנו מפנים את הסטודנט לחברת השמה שאנחנו עובדים איתה, שמתמחה בחיפוש עבודה לאנשים עם מוגבלויות, ונציג או נציגה מהחברה מתחילים ללוות את הסטודנט אחרי שהוא סיים ולחפש לו עבודה שמתאימה למה שהוא למד, לצרכים שלו, ולנסות ככה לשלב אותו בשוק העבודה בתנאי שוק חופשי. אז בגדול זהו סל השיקום מהמוסד לביטוח לאומי, אלה השירותים שאנחנו נותנים. אני לא רוצה לחרוג בזמן אז אני אאפשר ככה שאלות, אבל אני שוב רוצה ככה לפני שאני פותחת את האפשרות לשאלות ולדיון אם יש גם, אני שוב רוצה להדגיש את חשיבות ההבנה שתהליך השיקום מטרתו בסוף באמת זה סיוע בעבודה, במציאת עבודה ולא התפתחות אישית. ולמה אני מדגישה את זה? כי הרבה אנשים עם לקות ראייה באים אחרי תואר שני למשל ורוצים להתמחות בעוד איזשהו, לעשות עוד התמחות ועוד משהו. אז אנחנו כמובן נשמח מאוד שכל הבוגרים שלנו והמשתקמים שלנו יצמחו ויגדלו בעולם התעסוקה, אבל המטרה שלנו היא לא לעודד צמיחה אישית, אלא באמת לסייע בקידום בשוק העבודה החופשי, ולכן חשוב מאוד להבין את זה מלכתחילה, ולהבין שהתהליך צריך להיות מותאם. לפעמים יש ציפיות מאוד מאוד גבוהות מעצמי,
ואחרי האבחון מסתמן שיש פערים, וצריך באמת לבדוק מה הפערים האלה ואיך אפשר לגשר עליהם, ולפעמים אי אפשר לגשר, ולפעמים אפילו הפוך, אנשים באים עם ציפיות מאוד מאוד נמוכות מעצמם, ואחרי האבחון אנחנו דווקא מגלים הרבה יכולות והרבה כוחות, ואנחנו דווקא רוצים לגייס אותם לתהליך יותר אפילו יותר רחב ממה שהם חשבו מלכתחילה. אז זהו בעיקרון, זהו סל השיקום של המוסד לביטוח לאומי, ואשמח לענות על שאלות. וואו, תודה רבה רים, זה מאוד מקיף תודה רבה. וחשוב. בכיף. יש למישהו שאלות בנושאים שרים דיברה עליהם? או הבהרות או דברים שאתם רוצים ככה להבין יותר? המון אינפורמציה, אני בטוחה שככה כולם מעכלים, אבל גם יוכלו לצפות אנחנו מקליטים את זה, אז תמיד יוכלו לצפות, וכמו שאמרת גם לפנות ללשכות באזור מגוריהם וכולי. נכון. תשמעו, אני יודעת שזה מאוד מאוד מבלבל, זה המון מידע וזה המון אינפורמציה, וכל עוד לא נכנסת לשלב הזה, זה עוד לא באמת ברור מה צריך לעשות שם. מה שאני רוצה בסוף להגיד זה שהתהליך מתחיל, וזה מה שחשוב תכלס, התהליך מתחיל בזה שמגישים תביעה לשיקום מקצועי. עיתוי הגשת התביעה הוא בשלב שאני מסיים י"ב או מסיים בית ספר תיכון, ואני מתחיל להתכוונן לקראת לימודים או עבודה. זה השלב, גם אם אני עוד ממש לא מגובש ועדיין אני לא יודע מה לעשות, זהו השלב בדיוק הנכון לפנות למוסד לביטוח לאומי, להגיש תביעה ולהתחיל לבדוק, כי גם אם מתלבטים כדאי מאוד להתלבט עם איש מקצוע שהוא מוסמך בתחום, שיכול לענות על הרבה שאלות ותהיות. אז זה באמת השלב הקריטי. אחר כך כולם בסוף יודעים ולומדים מה הזכויות שלהם על הדרך. נכון, בהחלט. מעולה. אז תודה רבה רבה. תודה רים, לרים. זה היה מאוד חשוב. בשמחה. זה היה מאוד ממצה ומקצועי. ככה כל הכנס היום גם ככה, רים בעצם הייתה הדוברת האחרונה שלנו בכנס להיום ובכלל. אני מאמינה שככה, שכולם יודעים, אבל בעצם זה היום בעצם השלישי של הכנס. הימים הקודמים עסקו בגדול בנושאים של, היום הראשון בנושא של צבא, שירות לאומי, היום השני בנושא של דיור וזכויות. כל המפגשים, אני מזכירה, מוקלטים, כולל זה, ומי שרוצה לקבל הקלטות או עוד פרטים, או לשאול עוד שאלות באחד הנושאים שעליהם דיברנו בכנס, יכול או לפנות ישירות למי שדיבר, אם ככה הספקתם לכתוב את הפרטים, וכמובן אפשר גם לפנות אלינו ולבקש את ההקלטה, לבקש פרטים על שירות מסוים מבין כל השירותים שזה. נתנו באמת בכל 3 ימים הרבה מאוד מידע שככה השתדלנו לפרוס לפניכם, מכמה שיותר נותני שירותים וככה גופים שככה עוסקים בנושאים האלה. אז זה יכול להיות קצת מציף, אבל אפשר לפנות אלינו וככה בעזרתנו לעשות סדר בבלגן. אז תודה רבה לכולם. אם יש עוד שאלות או משהו אז אפשר לשאול, ואם לא, אז אנחנו נסיים. תודה רבה לכל המשתתפים. תודה רבה. ולדוברים הנפלאים שלנו הערב. תודה. תודה רבה לכולם. תודה וערב טוב. תודה רבה לכם. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב.